האדם צריך ללמוד את החוק. יותר קל לאנשים לשמוע את זה בדברים חיצוניים, מאשר בדברים דתיים, למשל אני מדבר על רפואה, אז כשאני מלמד רפואה, גם אני מלמד באותה צורה, כי תדעו, זה אותו חוק, אותו חוק בכל הדברים. אז כשאני אומר ברפואה, מה זה מחלות? יש רק מחלה אחת. מחלה אחת זה הצטברות רעלים. ויש רק סיבה אחת למחלות, זה הפרת חוקי הטבע. עכשיו זה לא אני אומר את זה, שלטון אומר את זה, זה הרבה מרפאים אמיתיים אמרו את זה, שהסיבה היחידה למחלות זה שאדם לא חי לפי הטבע. יש טבע, הגוף הזה בנוי בצורה מסוימת, אם תכניס לתוכו בנזין ודברים שהם לא ראויים כמו דוריטוס, ומתי שהוא יתחיל לזייף, המנוע יתחיל לזייף כי הוא לא לפי הטבע. הסוד של הבריאות זה לא, אני לא מייצר בריאות, מה אני עושה? חי לפי הטבע. אם אני יודע את החוקים, אז כל דבר צריך ללמוד את החוק. מה זה תורת הקבלה? מה זה רוחניות אמיתית? רוחניות אמיתית מלמדת אותך שכל דבר בעולם הזה, מה השורש שלו, מה החוק, חוק לגבי השורש. ואם אתה מתנהג על פי החוק, זה מתברך. אתה לא מתנהג לפי החוק, זה מתקלקל.